שלום אנשים, השם שלי זה יובל, וברוכים הבאים לערוץ החדש שלי. בערוץ הזה אני אעשה כמה דרכים לבלנדר, שזה תוכנה בעצם תלת מימד, כמו שאתם רואים. אולי זה נראה בהתחלה מסובך קצת והכל, אבל באמת אחרי כמה מדריכים אתם תתחילו לקלוט את הקטע, ואפילו תוכלו להכין דברים לגמרי בעצמכם, שזה אפילו די מגניב. והנה זה למשל משהו קטן שהכנתי, זה 2 קופיות בערך. זה ככה זה נראה בלי הצבע בכלל, השרטוט. אוקיי, אז זה בלנדר בעצם, זה הממשק. יש פה די הרבה דברים, אם אפשר להגיד את זה ככה. אז טוב, אז קודם כל אני אספר לכם איך להוריד את בלנדר, ואחר כך נתחיל לעבוד עליו ונתחיל ליצור דברים ולהכין דברים. בנוסף לכל שיעור, אם אתם רוצים, אתם יכולים להגיד לי, אני יכול בנוסף למדריך להביא את הקובץ של מה שהכנו במדריך, ואז תוכלו גם לראות את זה ולנסות להשוות או לנסות להוסיף או להשתמש בזה, מה שבא לכם באמת. אוקיי, אז אני הולך קודם כל לאינטרנט, אני כותב פה blender.org. אני כותב את הכתובת למטה מתחת לסרטון במידע, אתם יכולים לראות. אוקיי, אז זה בעצם האתר, הוא נראה ממש נחמד דרך אגב. אם אתם רואים את התמונות האלה בהתחלה, זה תמונות של חלק מהאנימציות שהכינו בבלנדר. זה באמת דברים מדהימים ואני מעריץ את האנשים מהם, זה באמת משהו ממש מקסים וגם מצחיק מאוד בדרך כלל. אוקיי, אז מה שאתם עושים בעצם זה לוחצים על blender.269. זה מתעדכן גם עם הזמן, אז זה לא חייב להיות ככה, התמונה לא חייבת להיות התמונה הזאת, כי האתר הזה מתעדכן, זה מאוד עדכני. אז אנחנו ניכנס, נלחץ על הכפתור. אוקיי, הנה, זה גם חלק מהאנימציות. אוקיי, אנחנו יורדים פה למטה, והנה יש לנו פה בלנדר for Windows 62 או 64 או 32, מה שבא לכם, ל-Windows 8, 7 Vista XP. יש לכם גם פה אפשרות למק, אם יש לכם מחשב מק, לא יודע, אף פעם לא ניסיתי, לא יודע. אוקיי, אז בעצם זה 64, אצלכם זה מה שבא לכם. אוקיי, אתם מורידים, לוחצים next, וכו, והורדה ממש פשוטה, קלה, אין בזה שום בעיות, וזה גם חינמי, אז מה שעוד יותר טוב, וזה מה שאני מעדיף, כי זה חינמי ולא צריך לעשות בשביל זה אם לפרוץ את זה או משהו, או להיות אנשים לא חוקיים. וזהו בעיקרון. אז ואז אתם מגיעים בעצם לדבר הזה, לא בדיוק הדבר הזה. רגע, בואו נראה, אני אשמור את זה שנייה. אתם מגיעים לדבר הזה פה, ככה זה נראה בעצם, וזה ההתחלה בעצם. פה זה הסרגל שבו אתם יכולים לשנות כל מיני דברים, לעשות לו סיבוב, להזיז אותו, להגדיל ולהקטין אותו. כמובן שבתוכנה הזאת מה שיפה בה זה שבעצם כמעט כל כפתור שיש כאן או בכללי יש לו קיצור דרך. למשל אם אני לוחץ פה על rotate, שזה כאילו לסבב, אז אם אני לוחץ R במקלדת אז זה גם מסובב אותו. אם אני רוצה להזיז אותו, שזה פה זה translate, אני לוחץ G וזה זז. אוקיי, עכשיו אני לא אעמיק בזה, אני רוצה להעמיק בזה במדריך אחר, כי זה באמת המדריך הבסיסי ואיך להוריד והכל. אז אני רק אסביר באמת דבר מאוד פשוט, איך לגרום לדבר הזה, כאילו איך לראות את זה מזוויות שונות. הנה אתם רואים פה, אני רואה את זה מזווית שונה. אוקיי, אז מה שאתם עושים בעצם, יש לכם את העכבר, זה במחשבים ניידים לפי דעתי צריך ללחוץ על 2 המקשים של העכבר, הימיני והשמאלי ביחד, ואז יעשה את זה. טוב, אני לא בדיוק יודע איך, אם תצליחו, כל הכבוד. אז בעכבר זה בגלגלת בין 2 הלחצנים, אתם לוחצים עליה ואז אתם פשוט גוררים את העכבר לאיפה שבא לכם. כדי להגדיל את זה אתם מגלגלים קדימה, ולהקטין אתם מגלגלים אחורה. אם אתם לוחצים עם העכבר זה מראה לכם סוג של סימן של מטרה. אנחנו נתמקד בזה גם במדריך אחר, זה בעיקרון איפה למקם את מה שאנחנו מכינים. אוקיי, אז
בואו נשים אותו באמצע. ואל תדאגו, אם אני עושה משהו עכשיו לא מובן, אני אסביר את זה אחר כך, באמת זה המדריך הראשון, אל תדאגו. וזהו בעיקרון. ואז אם אני רוצה עכשיו, יש גם את הזוויות האלה כמו שאתם רואים, שזה לראות מקדימה בעיקרון, מימינה ולמעלה, אני לא יודע איך תרצו לקרוא לזה. פה בעיקרון אנחנו רואים איזה דרך ציר Y, זה דרך ציר X וזה דרך ציר Z, כלומר מלמעלה, ושני אלה אני לא יודע איך לקרוא להם, הכל עניין של יחס בחיים. אוקיי, אז ואם אתם לוחצים, אוקיי, אז כדי להגיע לציר, לראות על ציר ה-Y, כלומר ככה, שזה בדרך כלל מה שמשמש אותנו לבניות הדמות, בדרך שלושת אלה, לכן יש אותם. אז אתם צריכים, אז יש לכם שתי סדרות של מספרים. יש את הסדרת מספרים במקלדת, שזה במקלדת רגילה, לא מקלדת של מחשב נייד. במקלדת רגילה יש לכם שורה של מספרים. שורה של מספרים למעלה ומספרים שמסודרים בשלשות בצד ימין. אז כדי להזיז את זה אתם צריכים ללכת לשלישיות בצד ימין, ללחוץ על 1, זה מוביל לפה, 3 מוביל לפה, 7 מוביל לפה ו0 מוביל למצלמה, שדרכה בעצם אנחנו מצלמים את זה. אז בשביל לצלם יש 3 דרכים בעיקרון, או שאתם לוחצים F12, הנה אתם רואים, זה הקובייה, זה הצללה, הכל, או שאתם לוחצים פה על רנדר, אנחנו צריכים להגיע למצלמה וללחוץ על רנדר, או שפה למעלה יש לכם גם רנדר וללחוץ רנדר AMG. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה, אני רק אראה לכם את מה שהכנתי. לא, בסדר, נראה לכם את זה אחר כך, תהנו לראות את זה אחר כך. וזהו בעיקרון, אז וזה המדריך הראשון, יחסית קצר. אני עוד אראה איך אני אעשה בעתיד. אם אתם אוהבים, תעשו שיתוף, תנו לייק או משהו. תודה רבה לכם, להתראות במדריך הבא.